היא לא תחומה בזמן, היא תחומה בנושא. החזון לא תחום בנושא, החזון הוא איזה משהו מאוד רחב. המטרה היא בנושא. המטרה היא להפיץ יהדות בעיר לקהל חילונית. המטרה היא לעזור לנוער להתנדב בשעות הפנאי. מתי זה יקרה? מתי אתה יודע שהגעת לשם? אף פעם. לא, מטרה זה לא ספציפי. משתמשים במילים האלה לכל מיני, יש כאלה שאומרים מטרות על ומטרות, אולי גם שמעתם את המילים האלה, מטרת על ומטרה. אז מה שאני קורא כרגע פה מטרה, יש כאלה במקומות אחרים שקוראים לזה מטרת על. אוקיי? אז המושגים הם באמת משתמשים בכל מיני מושגים. כשאני אומר מטרה כאן, לתוך השפה המשותפת הזאת, זה משהו שהוא אינסופי. הוא שאיפה שלעולם אני לא אגיע אליה. אף פעם אני לא יכול להגיד, מיציתי את כל יכולת ההתנדבות של הנוער. ומחר יהיה נוער חדש. או הגעתי לזה שכל החילוניים לומדים תורה. אולי לא. רגע, אבל היכולות של הנוער להתנדב, יכול להיות שמיציתי את כל האפשרויות הקיימות בזמן נתון. אז עכשיו אנחנו מגיעים ליעדים, אוקיי? כי היעדים הם כבר הרבה יותר מוגדרים. אחרי שהצבתי לי מטרה של חיזוק ההתנדבות של הנוער, כשאני בתוכנית, אני צריך להציב לעצמי יעדים מאוד מאוד ברורים. בזמן, באיכות, בכמות. זה הנקודה הבאה, אוקיי? אבל יכול להיות שמטרה מסוימת, כאילו... למשל, קחי מטרה שיש לנצר אריאל. למשל, כאילו נוער מתנדב, סתם לקחת את זה מהאקספציה. בסופו של דבר יש סך מסוים של יכולות של נוער. זאת אומרת, יש לכם רצון שהנוער באריאל, הכללי, לאו דווקא החבר'ה מהגרעין עצמו, התנדבו יותר, כן, אני שואל, אני רוצה להבין. אני לא הצלחתי לדעת לשים את זה, למה זה מיד קפצתי, אבל זה כן קפץ, כי מדובר גם בעבר שלנו, כאילו, לא תמיד, כאילו יש לנו שאלה האם סך הפעילויות הן יותר מסך היכולות של אנשים להתנדב, אז זה כאילו מיד קפץ לי. זה קשור לניהול משאבי אנוש שדיברנו עליו, אבל אני רגע ספציפי, קחי תוכנית, עזבי נוער, עזבי התנדבות, קחי תוכנית אחת שאתם עושים באריאל. מה? הרבה תוכניות, כן. אחת, תוכנית אחת. פשוט כדי להדגים את הדברים מהמציאות ולא מהתיאוריות. פורחים יחד. מה זה? פורחים יחד. פורחים יחד. זה מה שפועל כמו שצריך משתקוע. מה זה פורחים יחד? פורחים יחד, חופריות לתלמידי תיכון. לתלמידי תיכון. עם הקהילה בזה. מה המטרה? למה צריך את זה? מה המטרה שלכם? מה אתם רוצים להשיג בחונכויות האלה? חיזוק והחצמה של בני נוער על הסף. כאילו לא רוצים לפני המניעה של... אוקיי, כיוון שאנחנו לא נכנסים לכל הפרטים, אני מסתפק בזה. זאת אומרת, הקהילה שנקראת נצר אריאל באה ואמרה, אני רוצה לחזק את אריאל. החזון שלי, עיר מחוזקת, מערכת חינוך נפלאה, חברה נהדרת, זה החזון. מתוך החזון הזה גזרתי מטרה אחת, שנקראת העצמת בני נוער שנמצאים על הסף. אוקיי? אלה שעוד מעט הולכים לנשום מבתי ספר. זאת אומרת, עשיתי משהו מאוד מדויק פה. העצמת בני נוער שנמצאים על הסף. בסדר? זאת מטרה. מתי אני יודע שהגעתי לשם? אף פעם. תמיד יהיה סף. תמיד יהיו בני נוער שנמצאים על הסף. ותמיד אפשר יהיה להביא אותם מהנקודה הנוכחית לנקודה יותר טובה. זה לא ייגמר אף פעם. אוקיי? זאת מטרה. אבל כיוון שאני עכשיו מתכנן תוכנית ספציפית, אני לוקח את המטרה הזאת וגוזר ממנה יעד מדויק. מהו היעד שאני גוזר מהמטרה הזאת? סתם אני עכשיו נותן דוגמה. אני רוצה בשנה הקרובה להגיע ל100 בני נוער, אוקיי? בחונכויות של לפחות פעם בשבועיים, בתחום המקצועות הריאליים וההומניים. סתם אני עכשיו... ושהם ישפרו את ציוניהם ב10 נקודות לפחות. היה להם 50 יגיעו ל60, היה להם 70 יגיעו ל80. עכשיו לקחתי את החזון הגדול של העיר, שמתי אותו על קבוצה מאוד מסוימת כמטרה, אוקיי? וכשהכנסתי אותו לתוכנית, שמתי עליו כמות 100 בני נוער, מפגש אחת לשבועיים, איכות במקצועות הומניים, מקצועות ריאליים, עלייה בציון מ-60 ל-70, אוקיי? וזמן כל זה יקרה בשנה הקרובה. בעוד שנה אני אוכל לעמוד פה ולהגיד, עמדתי בזה או לא?
במטרה אני לא אוכל להגיד עמדתי או לא, המטרה היא עפה באוויר. היעד הוא מאוד מדויק, אוקיי? עכשיו, כדי לדעת אם היעד הזה הוא ריאלי או לא, עכשיו אני צריך באמת לדעת, קצת מה שאלי אמר קודם, כמה באמת בני נוער בסיכון יש? מה היכולת שלנו להתפנות? האם יש לי בכלל כלים להעלות אותם מ-60 ל-70? איך עושים את זה? באיזה מקום בארץ עשו את זה? ממי אני יכול ללמוד? אוקיי? אז במובן הזה, אם החזון מצייר תמונה כללית, אם המטרה מציירת אזור מסוים שבו אני רוצה להשפיע, אבל ההשפעה היא כללית, אני אף פעם לא אגיע לשם. תמיד אני אוכל להעצים אותם, גם בחופשים אני אעצים אותם לכל מיני דברים. למה רק בלימודים? אוקיי? אני לוקח את הדוגמה הזאת. היעד הוא קונקרטי ביותר ויותר. הוא צריך מציאותי, על השגה. זה לא איזה פנטזיה. ועל מה אני מבסס את זה? כל הדברים האלה מתכתבים עם הדברים שאלי אמר קודם. הוא צריך להיות מדיד. אני יודע אם יש שם 100 או אין שם 100. אני יודע אם אנשים שיפרו את הציון או לא. אני יודע אם היו מפגשים פעם לשבועיים, כן או לא. מניע לפעולה. זאת אותו מתנדב שעכשיו אני רוצה שהוא יבוא לעשות את החונכויות, אומר וואלה איזה יופי, איזה חיכיתי. יש לי מוטיבציה להעלות את הציון של הבחור הזה. אוקיי? כי היעד הוא מאוד קונקרטי. החזון הוא כזה, בואו נדבר על העולם. היעד צריך להיות כזה שקורה, במיוחד שאנחנו מדברים על מציאות של קהילה ומתנדבים, צריך להיות כזה שקורה לי לפעולה, שאני בא ואומר וואלה מתחשק. בסדר? מובן, זאת אומרת, כשאומרים את זה מבינים על מה מדברים, ומחובר למציאות, מחובר לסביבה, מחובר לארגונים אחרים, דיברנו עד היום הרבה. באנגלית אומרים סמארט, אוקיי? ראשי תיבות. זה המציאותי. לא שמתי את ה-R. ה-R זה לדעתי ריצ'בל. לא, זה ריצ'בל. ריאלי. ריאלי, אבל כן, ריאלי, נכון, זה המציאותי. נכון. כתבתי את זה מהר, הבוקר. אז ספציפי, זאת אומרת שיהיה ברור בדיוק במה מדובר. המדיד, כלומר שאפשר למדוד אותו, בר השגה, ריאלי ומוגדר בזמן. בסדר? אז זה יעד, והרבה פעמים קצת קשור לספירלה שאמרנו היום עם זה. בתוכנית פעולה, אני לא רק יהיה לי יעד, אלא יהיו לי גם יעדי ביניים. ובתוכנית פעולה בתוך סביבה שיש בה אי-ודאות רבה, אני מזכיר את הדברים של אלי על הלמידה, אני לפעמים מגדיר יעד מאוד מוגדר כיעד ראשון, ואגיד כן, זה הכיוון, ואחרי שאנחנו נעשה את החונכות ל10 הראשונים, בחודשיים הראשונים, אנחנו נלמד מזה ונרחיב את המעגל לעוד 50. ועמד פה אלי ולא התבייש להגיד, יש לי 3, אני הולך עכשיו להיכנס ל10 ב3 שנים הקרובות. אני לא הולך לגדול יותר מזה. קרן שיש לה הרבה כסף והרבה יכולות, אומרת לעצמה, גם אנחנו לומדים מתקדמים צעד אחרי צעד. כי אנחנו יודעים שמה שיש לנו בשלושת הקיימים לא מתאים ל500 קילו בעל, גם אין לנו כסף שזה סיפור. אז יעדי ביניים דבר חשוב. לדעתי מספיק לנו בינתיים, נכון? זאת אומרת, מובן מה זה יעד, מה זה מטרה ומה זה חזון? נביא דוגמה מתוכנית אחרת? רק קצר, תוכנית אחרת שיש פה? יש לי משהו לא יודעת, אני מרגישה שעשינו איזה בלבול כזה כל הזמן, ועכשיו אני מנסה, הקמנו איזושהי מדרשה לנשים, ובהתחלה זה היה פעם בשבוע, אמרנו חייבים קריב, זה היה ככה במשך 2 שבת, אחרי 2 פשוט יצא לחופשה שנה, ואז שוב, ככה בכוחות מחודשים, עוד פעם הרמנו את זה, ואז מה טוב לו פעם בשבוע, זה קשה, פעם בחודש, עכשיו שזה התחיל עוד פעם, ככה עלה איזשהו גל, אז פעם בשבועיים. עכשיו המטרה הייתה, הקהל יעד. איך זה משתלב בחזון שלכם על מה טוב לרמלה? לא, זה חלק, זה נשאר. למה צריך לעשות את זה שאלה לנשים? למה זה? אני בכוונה הולך לאזור של החזון ושל המטרות. לא, היה בזה משהו. גם שאלו אותנו את זה הרבה, יש ברמלה מלא שיעורי תורה לגברים, לנשים, ואנשים ככה באו אלינו גם בטענה, תביאו את כל הדברים המוכרים, הפרשת חלה, כל מיני דברים. אז אמרנו לו, זה שיעורים אחרים, זה לנשים שרוצות פשוט שיעורים
באופי אחר, בסגנון אחר, יותר עמוק, יותר רציני. אני לא יודע, אני לא מבין את המילה אחר. כן. סיבה עם זה. איזה לא, מטרה זה מה אני מה אומרת? שואלת? לאנשים אני לא יכולתי להגיד, זה שיעורים בסגנון שלי, או בסגנון שלנו, כי לא מבינים מי זה אתם. אז לכן, זה... זאת אומרת, אני אגיד ככה בסוגריים, אני אקח את זה לשני כיוונים, בסדר? 3 כיוונים, כי אני רץ מהר עכשיו. אז אחד, יש בזה מטרה ליצור מקום ללימוד תורה ברוח, לא יודע מה, הציונות הדתית, הרב קוק, ישיבה כלשהי, לא יודע מה שאתם רוצים, בסדר? מקום ללימוד תורה, למה? כי את זה אין, אפרופו ייחודיות שאלי דיבר. את זה אין, אף אחד אחר לא עושה, וזה חלק מהמשימה שלנו כגרעין, להביא את לא יודע מה, את הציונות הדתית לרמלה. בסדר? נגיד. מטרה שנייה חברתית. יש פה נשים שקשורות לאיזושהי מסגרת של קהילה מסוימת, בעצם העובדה שהן נפגשות, גם עם הלימוד תורה, במובן הזה הוא תירוץ בסך. זאת אומרת, אנחנו רוצים ליצור מסגרת שתאפשר לנשים לחוות את היחד שלהם יותר טוב, ואז אנחנו הרווחנו גם את זה. ומה עוד, נגיד, שוב, אני לא הייתי במדרשה הזאת, אני לא יודע, אנחנו רוצים גם נשים שהן לא מהגרעין שיבואו לזה, ואנחנו נעשה את זה במיוחד בצורה כזאת שמדברת גם אליהם. למה? כי אנחנו רוצים גם ליצור קשרים חברתיים שהם במעגל יותר רחב, ושציבור יותר רחב ייחשף לרעיונות שיש לנו להביא לשם. נו מה? זאת אומרת, כבר תוכנית אחת מכוונת ל3 מטרות. מטרה אחת, לימוד תורה מסוג מסוים, מטרה שנייה, חברתית, מטרה שלישית, להרחיב את מעגלי השייכות של הגרעין. יפה, כל מטרה כזאת היא אינסופית. עכשיו כשאני רוצה לגזור מזה יעדים, אוקיי? אז מה אני אעשה? נלך רגע לפה. כמות. אני רוצה X נשים. אוקיי? חלק מסוים מהם, נגיד אני רוצה 10 נשים מתוך הגרעין עצמה, ו5 נשים לפחות, שעד היום לא הרגישו את עצמם שייכות לגרעין. אז כבר כיוונתי לשתי המטרות. אני רוצה שזה יקרה פעם בשבועיים, פעם בחודש, לא מבין. אני רוצה שזה כל פעם יהיה 3 שעות. איכות. איך אני מודד איכות? באיזה יעד אני יכול לשים לשים בקטע של איכות? ממשיכות להגיע. זה כבר מדדים להצלחה. אוקיי? אבל האיכות. איכות א' זה רמת המרצים. אנחנו נביא לפה רק מרצים שמוזמנים לכל מקום בארץ, או רק רבנים מדופלמים, או רק לא יודע מה, בסדר? אז איכות אחת יכולה להימדד בנושא של התשומות, בסדר? יהיה שם רבנים מעולים, יהיה שם ארוחת צהריים מופלאה, זה יהיה במקום שהוא בסדר מבחינת האירוח שלו והנעימות שלו והחיבור שלו, לא באיזה אלתור של איזה חדרון, בסדר? נגיד. מה עוד כמות? רצף, זמן, כל האלה שאמרנו. מבחינת התפוקות, אנחנו מצפים שכל משתתפת, משלב מסוים והלאה, תעביר שיעורים בעצמה. כחלק מהבית מדרש הזה, סתם לא שזה מה שאתם עושים, אבל זה סוג של תפוקה ברמת האיכות. זאת אומרת, זה ייתן להם ביטחון, והם עצמם התחילו להעביר שיעורים וללמד בכל רחבי רמלה. בסדר? דוגמה. זמן. אנחנו רוצים שכל זה יקרה, טוב, חצי שנה, טוב שנה, יתמיד אחת לשבועיים, כל המדדים שיש לנו להגיד על זה. אחר כך אנחנו רוצים לראות שזה באמת אמיתי, או לפני כן. לראות שזה חל עליו, אני לא נכנס לזה עכשיו. אז באומן הזה יש חזון על העיר, להכניס ציונות דתית לרמלה, יש חזון על הגרעין, רוצה לעבוד תורה, לעסוק בתורה מסוג מסוים, יש הייעוד של הגרעין הוא להביא את הדברים האלה לרמלה, המטרות הן מאוד ספציפיות עכשיו לגבי אוכלוסייה מסוימת של נשים, כמו שאמרנו, והיעדים ניתן להגדיר אותם על התוכנית הזאת, וניתן גם לעשות עוד תוכניות אחרות שנותנות את אותם זה כמו הרבה ראש חודש או טיולים בחקת
בסדר? זה התוכנית שלנו, להיות מגוונים קצת. אז המטרות הן אחד, לעשות פעילות חווייתית שתאחד את הגרעין. 2, לצרף לפעילות אנשים שהם לא נמצאים במעגל הפנימי של הגרעין, אלא במעגל היותר רחב שלו. 3, לתת חוויה כיפית לילדים. לא יודע, אם אתם רוצים תוסיפו עוד מטרות. אוכלוסיית היעד. זה תוכנית בעצם לכל פרויקט. זה לפרויקט, כן. ועכשיו אנחנו ירדנו לרמת הפרויקט. מה עם הקווים שיעזרו לכם לתכנן פרויקט? זה יכול להיות פסטיבל חנוכה, זה יכול להיות חוגי העשרה לילדים, זה יכול להיות הקבלות שבת או כל דבר, בסדר? אוכלוסיית היעד. עבור מי זה מיועד? אז נגיד בפסטיבל חנוכה, מי זה אוכלוסיית היעד? ילדים, זה. יכול להיות שאני אגיד כלל המשפחה, יש לזה אמירה מסוימת, אז אני רוצה גם משהו להורים ומשהו לילדים, ושגם בני הנוער לא הרגישו שזרקו אותם הצידה. יכול להיות שאני אגיד ילדים בגילאי 3 עד 6. זה אומר שאם יש ילד בגיל 8 הוא לא הרגיש את עצמו שם בבית, כי לא הבאנו את הדברים שמכוונים אליו. זאת אומרת, כשהגדרתי את אוכלוסיית היעד, זה משליך המון על מה אני אעשה או לא אעשה, אוקיי? תיאור הפעילות לפי שלבי ביצוע. שוב, הדברים יכולים להופיע בתוכנית בסדר שונה, אני כרגע שמתי את זה בסדר הזה. מה אני עושה? אני צריך להתכונן, אני צריך לעשות צוות מארגן, אני צריך להוציא הזמנות, אני צריך זה. הרבה פעמים אנחנו לוקחים מה שנקרא אבני דרך, מהסוף להתחלה. ברור, אנחנו כולנו מכירים את הדברים, לא חדש. חנוכה, יש לי עוד שבוע, עכשיו בואו נראה מתי אני מוציא מודעות, כדי שאנשים יוכלו לקרוא אותם, מתי אני מכין את המלל למודעות, מתי אני מתכנן כדי שיהיה מה לכתוב במודעה, כל זה גוזר לי זמן אחורה, אוקיי? זה אומר שכשפעילות סוכות מתרחשת, זה השלב שאני בתור רכז, מה מעניין אותי עכשיו? חנוכה בפורים, אוקיי, זאת אומרת, אתם נמצאים תמיד, אני מדבר לכם בן אדם שגם היה רכז תרבות במתנ"ס, גם היה רכז נוער, גם היה מנהל מתנ"ס וכל מיני כאלה. תמיד מצאתי עצמי במצב שאני נמצא חודשיים קדימה עם הראש, בסדר? זאת אומרת, כי אחרת אין דרך לעשות את זה. הבעיה העיקרית של אנשים מהסוג הזה, שכולם באים לאירוע כדי ליהנות ואנחנו באים ומרגישים שזה עבודה. הבעיה שלנו שאנחנו צריכים לחגור חגים כמו שצריך. אז במובן הזה, איזשהו, קוראים לזה גאנט, קוראים לזה בכל מיני שמות, אבל איזשהו לוח שעושה, אפרופו שותפים, גם אם אתם נשים לב, המקבצת הראשונה היא מקבצת של המי. זה מה שאנחנו עושים, זה מה שוועדת תרבות עושה, זה מה שהמתנ"ס עושה, זה מה שהעירייה עושה, אוקיי? זאת אומרת, יש פה גם מקום לחשיבה של שותפים. העמוד השני הולך ליעדים. עכשיו אנחנו כבר יותר ספציפיים. רגע לרגע יש לנו יותר דפים מה של אנשים. למרות שאני, עכשיו פה אתה נתת דוגמה של אירוע מאוד מאוד ספציפי. אני עוד כאילו מבחינת זום אני עוד יותר למעלה. עוד רגע אנחנו נהיה בזום אחר. ממש עוד רגע. כי אני רץ על זה מהר. אתה רץ מהר, אבל כאילו מבחינת הזמן הנכון, קודם מתכננים תוכנית שנתית ואז עורבים לתוכנית לא. מבחינת הדבר הנכון זה הכל קורה בבת אחת. הכל קורה בבת אחת, וזה נכון שפעם אנחנו עושים תוכנית שנתית. וכל היום אנחנו עושים תוכניות קטנות, ופעם עוד יותר אנחנו עושים חזון. אבל במציאות, זה שאני עושה שם חזון, זה לא אומר שחנוכה לא נמצא בפתח. וזה לא אומר שעכשיו נגיד אני מחליט שהשנה מתחילה בינואר, אז שאני לא צריך עכשיו לסגור את התוכנית של שנת 2013. עולה, אלה החיים. לא, נכון, אבל אני גם מרגישה שזה גורם לזה שכל פעם אנחנו רק נתמקד בכאן ועכשיו שקרוב אלינו. ואם לא נראה שנתי, לפחות פעם אחת, אז לא נדע גם לנקם את זה. ואז כל פעם אנחנו נצעד אני עוד רגע הולך לשנתי, ממש. החזון הוא היה הרבה מעבר לשנתי, הוא משהו שהוא בכלל הצדקת הקיום שלנו בסיפור הזה. אז בואו נהיה רגע, שוב, אני לא מכניס פה איזה דברים שלא ידועים. הנושא של יעדים, במובן הכי קונקרטי, רגע שנייה שיהיה לי את הדף ליד, יש לכם. יעדים, הסברנו מה זה, אז אני לא נכנס בכלל, למרות שזה כתוב פה. יש דוגמה חוק הכדורסל. ועכשיו אני שואל את עצמי מי הם בעלי העניין הנוספים. רק טוב להתראות. מי הם בעלי העניין הנוספים? מי עוד בסיפור? בסיפור בכל מיני רמות. כשנדבר על שותפויות,
נדבר גם על טווח שונה של רמות שאפשר להיות בהן בסיפור. אבל רגע, אני לשאול יכול שיקול פחות את הנייר של התוכנית השנתית. את הנייר של התוכנית השנתית, תעבירי גם להנדס. תודה רבה. בסדר. יהיה גם במייל. בסדר. אז אני רושם את בעלי העניין ומה אני רוצה מהם, איך הם משולבים איתי או לא. מה המסגרת הארגונית שדרכה פועל המיזם? אני אומר את זה דווקא לקהילות. קהילה היא דבר מאוד אמורפי, שזה יתרון גדול. יכול להיות שהמסגרת הארגונית של תוכנית א' תהיה המתנ"ס העירוני. המסגרת הארגונית של תוכנית ב' תהיה בית ספר פלוני. המסגרת הארגונית של תוכנית ג' תהיה מחלקת הרווחה בעירייה. אוקיי? אתם גמישים מאוד עם המסגרות הארגוניות. יכול להיות שחלק גדול מאוד מהפעילויות שלכם הם דרך דווקא העמותה של הגרעין. לא תמיד, לפעמים כל מיני אילוצים מכתיבים את זה שזה דווקא לא יהיה שם. עירייה אומרת את זה, אני עושה את זה אצלי כל הקטע. לא, אבל השאלה אם אתה שואל פה מסגרת ארגונית או שותפויות. אני יכולה לעשות, הפעם אני עושה שותפות עם בית ספר. השותפויות היו בסעיף 5, שאני ככה הרצתי אותו במהירות. ואנחנו נדבר על שותפויות בפגישה נפרדת, על כל נושא שותפויות. אז נאמר שבסעיף 5 פירטתי את כלל בעלי העניין בנושא. וחלקם רק נותנים חדר. וחלקם נותנים כסף. וחלקם נותנים מתנדבים שיבואו לפעול. הבית ספר אמר, כל ילדי כיתה י"א יבואו לפעול בפסטיבל חנוכה. בסדר? אז כל זה קשור לשותפים. עכשיו אני שואל, הפסטיבל הזה, מי שמשלם לפסטיבל, למי הוא משלם? הזמנו את הליצן ההוא, מי משלם לליצן? אני ממש עכשיו על הקטע התכלס, מה הארגון שמפעיל את הדבר הזה? זה יכול להיות כמה. זה יכול להיות כמה במובן של הסעיף הקודם של השותפים. לא, זה יכול להיות כמה שאחד משלם את הפרסום, ואחד משלם את המפקד, ואחד משלם את ההצגה, גם זה יכול להיות. ואחד משלם את האולם. בהחלט, כחלק מחלוקת העבודה בין השותפים, אז אין ארגון אחד שמפעיל אלא ארגונים. אבל אז אני אכתוב פה בסעיף 6, אני אכתוב כל מה שקשור בהפקה, זה עושה המתנ"ס. כל מה שקשור בפרסום, את זה עושה הדוברות של העירייה. כל מה שקשור לא יודע מה... כיבוד, אז זה יביא הגרעין. לא יודע. אוקיי, אז זה יכול להיות גם מפורט פה לכמה, מקבל לחלוטין. תקצוב ומשאבים. וזה קטע שאנחנו לפעמים נופלים עליו בהקשר של לתכנן, ומוצאים את עצמנו אחר כך, כי היה לנו איזו תוכנית על האצבע ולא עבד. אוקיי? אז יש לכם פה. קודם כל, השתדלתי לשים פה כמה שיותר דברים שאני מכיר. אני אתרגם את זה עכשיו לפסטיבל החנוכה. הוצאות חומרים זה כל הציוד שאנחנו קונים שם עם מלאכת יד שרוצים לעשות הפעלה לילדים. שכר דירה, אנחנו צריכים לשלם על האולם שאנחנו משתמשים 400 שקל לזה. הוצאות עבודה, אנחנו צריכים לזכור פה סדרנים וקופאים ולא יודע מה. השכרת ציוד, אני צריך לקנות את הברקו או את המערכת הגברה או זה, לטובת הזה. תשלומים לקבלני משנה, הקייטרינג שמביא לי את האוכל, ביטוח מקצועי. הרבה פעמים יש דרישה ואנחנו שוכחים את זה ואנחנו נופלים על זה לפעמים בדקה ה-90. באים ואומרים פסטיבל כזה, עם האקרובט ההוא פה, זה צריך ביטוח, לכן שמתי את זה. ביטוח בכלל על כל העסק שהוא קיים, הוצאות תקשורת, דוברות, הסברה, כל מה שנאמר קודם, פרסום ושיווק, ציוד משרדי, לא יודע מה, צריך עטים, צריך טושים, אשל ונסיעות, כל מיני אנשים שנוסעים, הוצאות רכב, משכורות וכל זה, הוצאות. אוקיי? הכנסות שמתי גם כן בתקווה. הרבה פעמים, ואני אומר לכם, אנחנו נופלים על זה כארגונים קהילתיים. כשכולם עושים את החשבון, מי מביא מה, מסתכלים על התקציב, ושוכחים שאנחנו הבאנו הרבה שעות של הרבה אנשים ששוות הרבה מאוד כסף. לא להתבייש לשים את זה, זה מה שאלי אמר אינקיין. היום קרנות יודעות להסתכל גם על זה, אוקיי? שווה כסף. תתמחרו. אני מביא לפה 100 שעות התנדבות. אז אני לא הביא כלום, כאילו, לא הביא תקציב, אבל הביא את ה... איך אתה מתמחר שעה? לא יודע, אתה בא ואומר, אני מתנדב שלי שווה 25 שקל לשעה, ויש לי X שעות התנדבות, וזה מה שאני שם בפרויקט הזה. חלק מהמאצ'ינג, כשאנחנו מדברים על מי מביא מה, יש קרנות שמקבלות את זה. לפעמים הם יגידו לכם גם מה התחשיב שלהם. אבל עצם העובדה שתשימו את זה על השולחן, זה להגיד אנחנו מעריכים גם את עצמנו. אנחנו לא מוכרים אותנו בזול, אוקיי?
השעות האלה של החונכים, אם מישהו היה צריך לשלם שיעורים פרטיים, היה צריך לשלם הרבה כסף. אם באים אנשים בהתנדבות, אני לא יודע, אבל נגיד שזה הסיפור, אז מה זה? זה שווה כסף אדיר לעירייה. זה שהעירייה משלמת כמה גרושים על זה שמישהו ירכז את הפרויקט הזה, היא שילמה 2,000 שקל לחודש על רכז הפרויקט, אבל היא הרוויחה 10,000 שקל לחודש על המורים הפרטיים לילדים. זאת אומרת, במובן הזה זה חומר לעבודה, זה לא רק התיאוריה של מה חשוב בחיים. אז אתם יכולים ממש לשים פה בצד גם משאבים לא כספיים, כמו, כתבתי, כוח אדם מתנדב, ציוד, מבנים ושטחי פרסום, וכן הלאה. 6 ו7 קשור גם לדברים שאלי דיבר עליהם, מדדים להצלחה, בדרך כלל זה נגזר מאוד מהיעדים, אוקיי? איך נדע שהצלחנו? איך נמדוד את זה? נעשה משוב, נעשה סקר טלפוני, נעשה, לא יודע מה, נעשה משהו שיוכל לתת לנו אינדיקציה. הבאנו מעריך חיצוני. אני אגיד רק על הערכה 3 דברים, יש לי הרבה יותר להגיד, אני אגיד 3 דברים. 1, אני לא ארפה מכם בשאלת המי. ככל שהמעריכים הם יותר קשורים לאלה שהיו לאורך השרשרת, ככה יש יותר סיכוי שהערכה תהיה יותר מדויקת ותהיה יותר קהילתית. זאת אומרת, אם אני, שתכננתי את התוכנית, אני גם אהיה המעריך שלה, זה מאוד נחמד. אבל אם משתתפי התוכנית ייקחו חלק בהערכה שלה, אולי הם יביאו משהו שאני לא ראיתי ולא ציפיתי, כולל אפילו בתועלות. אותם נשים שהיו בבית מדרש, אמרו, מה, זה דבר נהדר, אתה לא יודע אפילו. נפגשנו שם ויזמנו תוכנית, לא יודע מה, אישה לאישה, אם להם, שבה נשים מבוגרות עוזרות לנשים צעירות להתמודד עם ילד ראשון. זה נולד כי היינו בבית מדרש. אני אומר לכם, פגשתי המון דברים כאלה. אז חלק מהערכה זה על ידי המשתתפים. זה דבר אחד. דבר שני, יש מה שנקרא הערכה מסכמת והערכה מלווה. יש עוד כל מיני, אבל אני אומר כרגע שני אלה. הערכה מסכמת אומרת, כשנגיע לסוף התוכנית, נעשה הערכה על מה שהיה לנו, ואז נדע לשפר לפעם הבאה. חנוכה הבא נעשה פסטיבל מצוין. מתי נעשה את הערכה? היה פשוט בטבת שמה. אז יהיה לנו זמן. בסדר? זאת דרך אחת. דרך שנייה, בוודאי בתוכניות מתמשכות. דרך שנייה, בוודאי בתוכניות מתמשכות, מה שנקרא הערכה מלווה. אנחנו לוקחים מישהו, אפילו מישהו מהצוות המארגן, תקשיבו טוב, ואומרים לו, אתה, התפקיד שלך, ולהיות הערכה מלווה. אתה לאורך הדרך, אתה נמצא בישיבות, אתה הולך לזה, אתה באירוע, אתה בקבלת שבת הראשונה, אתה בקבלת השנייה, אתה בא לשם בתור צופה, כדי לספר לנו במה אנחנו יכולים להשתפר. ואתה בא מהצד, עם מבט של מישהו מהצד, זה מבט אחר לגמרי. הוא שונה מהמבט של המשתתפים, הוא שונה מהמבט של המבצעים. מה? שמתם אותו בעמדה חיצונית. אני נותן דוגמה. אוקיי. יש לכם עוד קצת כסף, לפעמים הגורם המממן ממש דרש את זה, אז אתם שמים תקציב על מעריך חיצוני שזה המקצוע שלו. יש בישראל איגוד מעריכים, נקרא אילת. איגוד הישראלי לערכת תוכניות. אוקיי? אז יש ממש אנשי מקצוע שזה המקצוע שלהם, להעריך. אבל הם בטחו, מה זה לפרטים שכאילו, זה לא מתאים לנו אני הלכתי מהקצה לקצה, החל מזה שאת פשוט שואלת את עצמך מה היה פה טוב ומה לא. המשך בזה שאת עושה איזה דף משוב. המשך בזה שאת לוקחת מישהו המישהו הנכון, אוקיי? אני לא אומר לכם מי ומה, ושהוא יהיה בתפקיד המעריך כדי לשפר אותו. כי הערכה מלווה זה הערכה שנועדה לשפר אותנו תוך כדי ביצוע, שהקבלת שבת השנייה תהיה יותר טובה מהראשונה, ושהעשירית לא תרד ברמה שלה רק בגלל שהתעייפנו, אוקיי? אז אני לוקח מישהו ואומר לו, התפקיד שלך זה להיות התופע הזה, שכל הזמן, כשאתה מביא ביקורת, אנחנו יודעים שאתה עושה את זה כי זה התפקיד שלך, לא בגלל שאתה בן אדם רע. בסדר? הערכה מקצועית היא מתוכננת, היא מסודרת, היא כזאת, אני לא נכנס לפרטים שלה, אבל רציתי לעשות רק את ההבדל בין הערכה מלווה להערכה מסכמת. והיה לי עוד דבר שלישי שרציתי להגיד על הערכה, שאני לא רוצה אמרתי את זה.
בסדר. אז זה פחות או יותר נמצא גם פה. עוד שאלות לגבי תוכנית. משהו שנראה לכם לא הגיוני או לא מובן. תסתכלו רגע על הדף הזה. אפרופו תוכניות בפועל שאתם עושים. האמת שמה שאני רציתי לעשות זה שכל אחד מכם ייקח תוכנית, תתרגל על הדבר הזה, ובזוגות או משהו כזה, ואחר כך זה... אתה יכול לשלוח התוכנית בדיקה? מה? אתה יכול לשלוח התוכנית בדיקה? כן, כן, כן. ואני כן מציע לכם לעשות את זה, לתרגל את זה. לקחת את זה לתוכנית אחת, לא יודע, תוכנית ט"ו בשבט, תוכנית פורים, לנסות לשחק עם הנייר הזה, או כל דבר אחר. בוודאי כשעושים שותפות עם הרבה גורמים, ויושבים ביחד, מתכננים ביחד, זה גם עוזר לבנות את האמון ולעשות את הסדר בין זה. אני חושב שאלה שאני חשובה בעדים. בוא נגיד ככה, הרבה פעמים מיוחד כשעובדים מול קופי חוץ, אתה משקיע ממש בכתיבה של התוכנית. הבעיה שלנו, שזה הבעיה של רובנו, זה שאנחנו כל הזמן במשחק סימולטני. אנחנו כל הזמן משחקים שחמט עם 20 דברים. גם פה וגם פה וגם פה וגם פה וגם פה. ואני חושב שהאתגר שלנו, נכון בזה, כי זה בסוף יודעים לעשות, נגיד ככה, לא ברמת התוכנית, לכל דבר מייצרים תוכנית, אבל כן כשצריך יודעים לייצר. אלא בניהול הסימולטני של זה, איך אני לוקח תוכנית אחת שכתובה, ועם עוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית ועוד תוכנית, ומייצר עם זה לוח שנתי של עבודה מלאה. אז אני אציע הפוך. אני אציע לעשות תוכנית שנתית, ואחר כך לגזור ממנה דברים. זה אחד. שתיים, זה שאלה של מומחיות והתמקצעות. אני מניח, אני אגיד ככה, אני מאוד מקווה שמי שמנהל את הגרעין הוא קצת יותר מקצוען מכם בנושא של כתיבת תוכניות. אוקיי, אני מאוד מקווה. אם לא, אז תעזרו לו. אני חושב שלא יכול להיות שרכזת קהילה תגיד, אני רק עוסקת בדברים החשובים ובבני אדם ובחיוכים, אבל התוכניות נשאיר למישהו אחר שיעשה. לפעמים גם בארגונים יש מישהו, במיוחד בקטע של קשרי חוץ וכל מיני כאלה משאבים, שממש זה המשרה שלו. הוא יושב, כותב תוכניות, אלוף העולם בניסוחים, גם באנגלית בדרך כלל, והוא מגיש את זה לאן שצריך. זה לא פותר אותך. זה מה שאני מנסה להגיד. אני אומר, התוכנית היא לא רק כלי להשגת משאבים, כי מישהו יקרח אותי לכתוב, אלא היא כלי עבודה. תעזרו לעצמכם, אז תפשטו לעצמכם את זה. לא כל תוכנית חייבת את כל הסעיפים שאמרנו. אבל יהיה לכם איזה צ'קליסט כזה, תגידו רק רגע, פה, אני מסמן לי, סימן כל הנקודות, אני מסודר לכאן. או לפורים או למה שלא יהיה. לכן אמרתי, אני מתחיל פה עם א' ב', אני לא אומר שתמיד חייבים את כל הדברים האלה לעשות, אבל... אני גיליתי גם שזה מאוד עוזר, כי אם שנה אחת אתה בונה את זה נורמלי, אז שנה אחר כך זה יגזור עוד ב'. עם שינויים... אני מאוד מקווה שלא לגמרי, אבל לפחות זה זו השם. נגיד ככה, זו השם. בסדר, אבל יש לי בסיס. כן, ודאי, ודאי. זה הרבה יותר קל. אין שאלה. נכון, אצלכם עשיתם של כל הגופים? עשיתם לוח כזה שנתי של כל הגופים? כן, כן. אצלכם ואצלכם, אני פשוט לא יודעת איך אתם עד כל הגופים. למה? זה פשוט לבקש מכולם. מה הסיבה? רציתי להביא את זה, לבקש מכולם את התוכנית השנתית שלהם. בהנחה של עצמם? בהנחה שיש, לא משנה. לא, אני אגיד לך. זה משהו שאני הבנתי בתור מנהל. אני בא לזה, אומר תוכנית שנתית, כולם קופצים להם העיניים, מחפשים במקומות אחרים. ואני אומר לו, תקשיב, אתה לא הבנת מה אני מבקש. אני לא מבקש ממך עכשיו לשבת 4 שעות לתכנן לי את כל השנה. התוכנית השנתית לא נראית כמו תוכנית של פרויקט. שתשב איתי רבע שעה על השעון מדוד, ותסביר לי מה עשית השנה שעברה. זהו. סבבה, אבל אתם רושמים גם באיזה יום זה. בגלל זה אני אומרת כאילו שאני... רגע, לא. זה בדיוק הפוך. זה בדיוק הפוך. זה משתנה לה. אני אומר, זה בדיוק הפוך. אני אומר לו, בוא תסביר באיזה יום זה, באיזה יום אתה חושב שזה עדיף שזה יקרה? פה, זהו, סגרנו. פה. אחר כך הוא ישנה את זה, סבבה, אבל ביום הזה כבר רשום. זאת אומרת, זה צריך להוריד לאנשים את הגדול. אבל אצלנו גם יש שני גופים, אז ט"ו בשבט, מי עושה את ט"ו בשבט העירוני? תרבות תורנית או מגשימים או זה? נכון. היה שנים שבאותו יום שני גופים עושים בדיוק על אותו ציבור.
באותו יום יש אספת תורה, גם באולפנה, גם בישיבה וגם בבית ספר היסודי. כן, גם אצלנו קרו דברים כאלה. בסדר, אז אתה יוצר קשר לאנשים האלה לפעמים שמוכנים... אנחנו יש לנו עוד שבועיים פגישה במתנ"ס של כל הגופים שעובדים בירוחם, שולחן עגול לקביעת לוח שנה של תרבות. אם תגיעי עם התשתית של דפים שכל אחד כתב על בסיס חודשים מה יש לו באיזה זה, וכבר את תעלי את זה על לוח אחד, זה כבר עושה שכל. אני אגיד מילה על זה ואחר כך נעבור לרויטל. יש היום כלים ברשת בשביל לעשות. זאת אומרת, לוקחים לוח גוגל כזה, וכל הגופים שמים את שלהם. אז כשאני רוצה עכשיו לתכנן חנוכה ואני תרבות תורנית, אני מסתכל ואני רואה אם מישהו תפס את זה. למה הבעיה בזה? אתה צריך לדאוג שגם שאני... מסתכל על זה. לא, אני אומר, אם נוצרת נורמה, אז אפילו לא מחייב, אני לא אומר לא ישיבות תאום ולא כאלה, כן? אבל יש היום כלים שמאפשרים אונליין לאותה מזכירה באולפנה, לוודא שאין ישיבה בישיבה התיכונית באותו זמן עם ההורים. זאת אומרת, איכשהו מאגדים את כל הגורמים הרלוונטיים לקהילה, שאת הפעילויות הכלליות שלהם ישימו על אותו לוח גוגל. ואז כולם רואים את הפעולות של כולם ויכולים לסנכרן את זה, וזה יכול להיות מצוין. אבל זה רק הערה קטנה, כן. אני רוצה להגיד את זה רק לציין, זה שני דברים. יש אחד שזה אירועים, שזה משהו שנתי ואי אפשר לשחק עם זה, יושבים בתחילת שנה, משבצים את כל החודשים, מה נראה לנו נכנס לאיזה חודש, כמובן שחודשיים אפשר לפני אותו חודש, יושבים ובאמת נכנסים לתוך התוכנית עצמה. זה לא מחייב שבתחילת שנה את יודעת בוודאות, שבאב תזמיני את הרב הזה והזה, לא. ודבר שני אצלנו זה הפרויקטים, נגיד מכון גיור, אז הוא ממנו אני לא אבקש משהו שנתי, כי יכול להיות שהוא באמת לא ידע להתמודד עם זה. אז אני אבקש ממנו חצי שנתי. יותר קל לאנשים להתמודד עם החצי שנתי הזה. וככה מחודש לחודש את מכניסה אותו לזה, ובערך אחרי 3 חודשים את אומרת לו, טוב, עכשיו תביא לי את החצי השני. משום מה הוא מרגיש שזה קל לו יותר, למרות שבפועל זה אותו הדבר. איך אותו הבן אדם מסתכל על זה? האם אתם מצליחים לעשות ישיבת הערכות על בסיס שיש איזשהו לוח שנה שמצויר כבר? אומרים, הנה זה הדברים שהולך להיות לנו בחודש הקרוב, בחודשיים קרובים? קורה? חוץ ממך? לא, השאלה היא מי? בצוות. האם עכשיו אנחנו מסתכלים 3 חודשים הבאים? עלייך, יוצא לך או להשתתף בישיבה או לארגן ישיבה כזאת? שבה מסתכלים חודשיים קדימה? אז אנחנו בתרבות תורנית מזמינים פעמיים בשנה, פורום משנים, לפני אירועי סוכות ולפני פורום הזמן. בתרבות תורנית, אנחנו אומרים דווקא זה בתוך הגרעין. אבל אני מזמינה גם את הנשיאות של הגרעין השני. כן, זה נבנה תוך כדי. את הדבר הכי טריוויאלי, לא מתאפים, לא, כן, דברים של השוטף. כי זה המספר שלקחתי ב20 אירועים, זה היה במקום אחר. אני מאוד אשמח אם נשתף תוכניות בפנים, בתוך הקהילה, במייל קהילה. המייל הקהילתי, טוב. שלחנו תוכנית, שלחנו דברים. נסדר את זה אחר כך. אני אתן אבל משהו על הראייה השנתית, בסדר? הראייה השנתית בעיניי, תוכנית שנתית, אסור לה, היא לא יכולה להיות מפורטת באותה רמה שאמרתי קודם לגבי תוכנית פרויקט או תוכנית פעולה מסוימת. אם אתם תנסו להגיד לעצמכם שהתוכנית השנתית היא פשוט אוסף של תוכניות של פרויקטים, אתם תיכשלו. כי אתם לא תצליחו לאסוף את נקודת המבט הרחבה. יש, הוא כבר בקצה הזמן, מבחינתי לא, אני לא יודע, מבחינתכם מה המצב. אבל אני כן אגיד כמה מילים, רק כדי שתקראו אחר כך את המסמך שתקבלו. זה המסמך, לא יודע, חלקו רטוב, חלקו זה. ככה. זה נועד פעם בשנה לעשות עצירה, לתת מבט כולל, אוקיי? לא לתת מבט מפורט. אם בתוכנית הזאת יהיו יעדים, מצבנו קשה ביותר. סימן שנכנסנו לרמת פירוט שלא נדרשת. כמה ילדים היו בתוכנית העשרה לחבר'ה גבוליים, לא מעניין אותם. אני אומר את זה בהקצנה קצת כרגע, בסדר? מה כן מעניין אותנו? אחד מעניין אותנו דבר שאנחנו לא תמיד עושים. פעם בשנה
לעשות בדיקת מלאי. מה הנתונים הדמוגרפיים של הקהילה הזאת? מי נמצא פה, מי לא, כמה גילאים, פתאום אני מבין שיש לי בני נוער צומחים לי, אוכלוסייה מבוגרת צומחת לי, לא יודע מה יש לי שם. אז הנתונים הדמוגרפיים אומרים הרבה מאוד, זה יכול להיות גם על אוכלוסיית העיר, תלוי ממני נושאים, בסדר? הפיזור הגיאוגרפי, אני לא נכנס פנימה לתוך הסעיפים אחד-אחד. מה עם הוועדות והמוסדות שקיימים בקהילה? בואו רגע נעשה רשימת מלאי. גבאים, בתי כנסת, לא יודע מה. ממלא תפקידים למיניהם. שירותים מופעלים עבור הקהילה. אני בכוונה עושה פה את ההבדל בין זה לבין הפרויקטים שעוד רגע אני אשים, כן? מה הקהילה עושה עבור עצמה? מה יש פה? כולל היקף משתתפים, מיסי חבר, מה אנשים משלמים פה, מה הם מחויבים פה, לא יודע מה. חזון הקהילה, ערכי הליבה שלה ועקרונות הפעולה. שוב, לשים את זה בתוכנית השנתית, כי זה כוכב צפון, אפרופו מה שאמרנו קודם, שנותן לכם להגיד, רגע, כל מה שנכתוב מכאן ולהבא, זה מתחבר לחזון או לא? מצידי, תשימו את החזון פה, בסדר? אבל זה חלק מכוכב הצפון. פרויקטים. קחו פרויקט, תרשמו עליו ברמה הכללית, לא ברמה הפרטית. זה לא התוכנית הזאת שעשינו קודם. יש פרויקטים של הקהילה עבור הקהילה, פרויקטים של הקהילה עבור אוכלוסיות אחרות, שמבחינתכם הן לא מוגדרות כחלק מהקהילה. לא שאלה לא יכולים להיות שותפים, אבל כאן היוזמה היא שלכם, כאן היוזמה שלכם. בכמה דברים אתם משתתפים כי מישהו אחר יזם, קרא לכם, אמרתם יופי, וקדימה נכנסתם לפרויקט. גם זה סוג של פרויקט שלכם ברמה מסוימת, אוקיי? שוב, אם מישהו חושב לעשות סדר אחרת, שיעשה סדר אחרת, אבל זה קצת נותן לנו גם את ההבנה איפה אנחנו מובילים שותפות, איפה אנחנו מזדמנים לשותפויות שאחרים מובילים. אתגרים וחלומות. אני מציע להתחיל מהשאלה מה האתגרים של העיר בשנה או בשנים הקרובות. תסתכל על העיר, להתחיל משם, אפרופו שאלת החזון וכזה. מה הם צורכי הקהילה? ממש, אספנו צרכים לקראת השנה הבאה, מה אנחנו צריכים? להגדיל מעון, להקטין גן, להקים סניף בני עקיבא, לא יודע מה הם צורכי הקהילה. מה הם הצרכים בסביבה? על הצורך של מי אנחנו רוצים לענות. עוד אין לנו תוכנית, אנחנו עוד לא יודעים כלום. זה פרויקטים רצים דרך אגב. אוקיי? אם לא הבנתי נכון. מה החלום שלנו? מותר לחלום בשלב הזה, כשמסתכלים שנה, אומרים מה החלום שלנו בשנה הקרובה? ומה הם 5 הנושאים, מישהו יגיד 3, מישהו יגיד 7, אני לא יודע, תחליטו מה שאתם רוצים, החשובים לקידום הקהילה בשנה הקרובה, ומי ואיך יעשו את זה. מי ואיך זה יכול להיות בהקשר של ועדות, בהקשר של תת קהילות, תת קבוצות, גילאים, לא יודע מי הנוער יעשה ככה, המבוגרים יעשו אחרת, אני לא נכנס לפרטים. אבל זה מסמן לנו, כל הסעיף הזה נועד כדי לסמן לנו את ההיקף הכללי של השנה. לא להתחיל מהתוכנית א', תוכנית ב', אלא להתחיל לאן אנחנו מכוונים את עצמנו השנה. בסדר? לא מהפרטים הקטנים. זה משהו שנראה לך אפשר לעשות באמת עם הקהילה המובחרת? כאילו, מעבר לחברים כאילו שיושבים בגרעין? והתשובה היא? כן. אני עם השאלות, עם המי האלה, עם 5 המי. הקהילות והאוכלוסיות שאיתן אנחנו עובדים הם לא אובייקט, הם סובייקט. יש להם רצון משל עצמם, כמה שזה נשמע מוזר לחלק מהאנשים. וחלק מהעניין של להביא את הרצון שלהם לידי ביטוי, זה לשבת איתם ולשאול אותם מה החלומות שלהם גם. עכשיו, אני לא אומר, הקהילה פה מתכננת את עצמה. אבל לפעמים, בחלקים מסוימים של התכנון, אולי אפילו בכולו, יש לנו מספיק אומץ כדי לקרוא להרבה אנשים אחרים שיחשבו אחד איתנו על מה נכון פה, ולא אנחנו לבד מהעניין. תוכנית שנתית במובן הכי פשוט, מה שדובר פה קודם, ותקציב, פחות או יותר מקורות, אפשר להגיד תקציב, במקום להגיד תקציב, זה להגיד תקציב למשאבים, ואז זה חוזר למה שאמרנו קודם, עם משאבי התנדבות, משאבי שעות, לחשב ולראות האם כמות הפרויקטים שאנחנו עושים היא לא גדולה על כמות האנשים שיש לנו. נגיד שאני בא ואומר, אני רוצה מכל חבר גרעין שיתנדב 4 שעות בשבוע, שזה לדעתי מטורף לחלוטין. בסדר? מקמת את זה, זה סך השעות שעומדות לרשותי. לוקח לתוכניות, מה שאמרנו קודם על משאבי התנדבות, ומנסה להבין אם זה בכלל ריאלי, ואולי אני דורש פה מאנשים משהו שבסוף יתממן. תלכו עוד קומה למעלה, אבל אל תקפצו בבת אחת 7 קומות. אנחנו קופצים 8 קומות, ואז מצליחים לגבי 3, זה מה שזה. אם לא היינו מצילים 8, אני לא יודע. לכן אני אומר, בקטע של הטקטיקה, אני לא אכנס כרגע לטקטיקה, אבל כן, לשאול את עצמנו את השאלה, מה אנחנו רוצים לקבוע כנורמה בגרעין הזה, ומה המשמעות של זה מבחינת הפרויקטים שאנחנו רוצים להריץ. אני אומר בגדול.
תדע לך שחלק גדול ממה שקובע כנורמה זה זה שאני קופץ 4 מדרגות. אז יכול להיות שאתה קופץ 4 מדרגות. זאת אומרת, יש הרבה פעמים אמירה שאומרת, יש שאלה תמיד, האם אנחנו הולכים לפי הקצב של החוליה החלשה או לפי הקצב של החוליה החזקה? זאת שאלה אמיתית. אני לא חושב שיש עליה תשובה אחת. אני כן חושב שהחוליה החזקה צריכה למשוך קדימה. כל הזמן תוך כדי מבט לחוליות האחרות, לוודא שהפער לא גדול מדי. אבל זה נגיד בגדול על השאלה. זהו פחות או יותר. רצנו קצת מהר. אני מקווה שנתנו איזשהו מושג כללי היום. אני חושב שהעניין של אלי היה מאוד חשוב, בגלל שהוא לא נתן את זה בצורה סדורה כזאת, כמו איזה טופס שצריך למלא, אלא יותר במתמטיקה של החיים. זו הייתה הכוונה שהבאתי אותו, שתקבלו את זה גם מהכיוון ההוא ולא רק מהאמירות האלה. אז זהו. מאחל לכם שתעשו תוכניות טובות ותגשימו אותם ותעזרו לכל אלה שסביבכם גם לתוכנית כמו שצריך.